שלום תלמידים, שלום ילדים. לא כולם היו היום בשיעור, אז לכן החלטנו שאני מקליטה flipped lesson, השיעור הפוך, כיתה הפוכה, ואני מסבירה לילדים שלא היו, ולילדים שהיו אני מסבירה עוד פעם ואני מוסיפה עוד חומר של present progressive. למדנו היום present progressive, הווה ממושך. כמו שאמרתי, אנחנו למדנו present simple, אתם זוכרים? אתם לא צריכים לדעת שמות של הזמנים האלה, אבל פשוט תבינו שבאנגלית יש זמן הווה ויש עוד סוגי זמן. מה זה סוגי זמן? באנגלית אני אומרת אני הולכת לבית ספר כל יום ואני הולכת לבית ספר עכשיו, ובשבילי בעברית הולכת זה אותו פועל, לא משנה אם זה עכשיו או אם זה כל יום, נכון? באנגלית זה דבר אחר. סוג של פועל משתנה, סוג של צורה של פועל היא משתנה. מה שאני רוצה להגיד עכשיו, אני אומרת I am going. ומה שאני רוצה להגיד שכל יום, אני אומרת I go. כל יום, בדרך כלל, רגיל, אנחנו למדנו, ועכשיו אנחנו לומדים מה זה now. עכשיו. מה זה at the moment, ברגע הזה. ואתם רואים, במסך שלי אתם רואים סרטון שאני לא, אני אשלח לכם בנפרד סרטון הזה, כי היום ראינו אותו, אוקיי? ואתם יכולים לראות אותו עוד פעם כדי להבין יותר טוב את החומר. אנחנו ממשיכים עם כל ההסברים בשיעור. אבל היום אני ממשיכה עם סרטון אחר. I am going on with a different movie, אוקיי? זה ההסבר של present progressive, ואז בואו נקשיב. אני עוצרת סרט. הזמן השני שאנחנו נלמד הוא ההווה הממושך, present progressive. ובכן, מהו ההווה הממושך? ההווה הממושך, present progressive, הוא מדבר על פעולות שאנחנו עושים ברגע זה, עכשיו. בנוסף, אפשר להשתמש... בנוסף, אני סוגרת, כי לא מעניין אותנו בינתיים את הבנוסף, מה שהיא עושה, אוקיי? כי יש שם עוד סוג שקשור לעתיד, אבל זה לא עכשיו, זה לא שלנו. בואו נעבור הלאה, קדימה, אוקיי? קצת קדימה אני עוברת. ואני עוברת לטבלה של ביטויים. טבלה של ביטויי זמן. ביטויי זמן שמעניין אותנו עכשיו זה בצד שמאל. הכל מה שקשור לעכשיו, לרגע הזה. Now, עכשיו. I am talking to you now. אני מדברת איתכם עכשיו. Right now, right now, right now, I'm looking at the screen. עכשיו אני מסתכלת על מסך. At the moment, I'm sitting, or I'm sitting at the moment. זה ברגע זה אני יושבת. Today, today I'm learning a lot. היום אני לומדת הרבה. At present, I'm watching a lot of movies. בהווה עכשיו, בתקופה הזאת, אני רואה הרבה סרטים. ובוודאי ציווי. אם זה ציווי, זה בוודאי שזה קורה עכשיו. Listen, I'm talking to you. הקשיבו. אני מדברת אתכם, או, look, look, there is a dog running, the dog is running. תסתכלו, הנה, כלב רץ. אוקיי, שוב, תקראו אחריי, תנסו לקרוא אחריי. Now, right now, at the moment, today, at present, this week, וציווי, listen, look, come.
ומה אנחנו עושים עם ההווה ממושך הלאה? בואו נסתכל. הנה, תראו איך בונים. קודם כל, פועל עזר. פועל עזר צריך. יש, אני היום ציירתי את היצור הזה, צ'ברשקה, אני אסביר לכולם עוד פעם. וכאילו בשתי אוזניים שלו, באוזן אחד, יש פעלי עזר, M is R, ובאוזן השנייה יש פועל פעולה עם סיומת ה-NG. ואם אתם לא משתמשים או במזר או בסיומת ה-NG, זאת אומרת שחתכתם אוזן אחד. אז בואו נשמע. בעל פה את הרשימה הבאה של כינויי הגוף והפועל B. כדי לדעת לכתוב נכון או להשתמש נכון בזמן ההווה הממושך, אנחנו חייבים לדעת את הנוסחה הבאה שמדברת על משפטי חיוב. אני צריכה להתחיל בסאבג'קט, בנושא, לאחר הנושא תמיד יבוא הוורב בי, הפועל בי, וורב, הפועל, הפעולה שנעשית במשפט, ולפועל אני מוסיפה ing. למשל, תסתכלו בדוגמה, the teacher is standing in class. The teacher זה הנושא, is זה הוורב בי, stand זה הפועל, ו-ing שהוספתי לפועל stand. כרגיל, בלי חוקים, אנגלית זה לא אנגלית, וגם כאן צריך ללמוד ולזכור חוקים בעל פה. אז איך מוסיפים ing לפועל? דבר ראשון, כאשר הפועל מסתיים באות E, אנחנו צריכים להוריד את ה-E, למחוק אותה ולהוסיף ing. כמו שכתבתי לכם בדוגמה, למשל בפועל קם, לבוא, כשאני רוצה להוסיף לזה ing, אני צריכה להוריד את ה-e ולהוסיף ing, coming. אבל תשימו לב שבפועל c, אוקיי, עכשיו, פועל c אני מפסידה, למה? אני אסביר לכם, כי פועל c זה סיפור אחר, פועל c זה חוש, זה לא פעולה, אז לכן נדבר על זה. יותר מיוחר, ביותר כמה שיעורים, או אולי בכתביו, כי לא משתמשים, בדרך כלל לא משתמשים C בהווה ממושך. בואו נמשיך. אם יש לנו פועל שיש בו שתי E, אנחנו משאירים. כאשר הפועל מסתיים באותיות I, E, אנחנו משמיטים את ה-I, E, ובמקומן אנחנו מוסיפים את האות Y, ואחרי ה-ING. לדוגמה, במילה die, אנחנו מורידים את ה-I ו-E, כותבים Y ומוסיפים ING. כשהפועל מסתיים ברצף של C ו-C, אות רגילה, אות ניקוד, אות רגילה, אנחנו מכפילים את האות האחרונה ואז מוסיפים ING. לדוגמה, dig, לחפור, מסתיים, זאת אומרת, יש רצף של D-I-G, אות רגילה, אות ניקוד, אות רגילה, מכפילים את האות G ומוסיפים ING, digging. שימו לב בכוכביות, את האותיות W, X ו-Y, אנחנו לא מכפילים. זהו, בכל שאר המקרים, אם אין את החוקים האלה, את המצבים האלה, אנחנו פשוט מוסיפים ING רגיל. טוב, אז בואו ננסה לתרגל. אני כתבתי לכם כאן מספר פעלים. אתם יכולים לעצור את הסרטון, ולנסות להוסיף להם ING לפי החוקים שלמדנו קודם. בתקופית הבאה אנחנו נוכל לראות. אנחנו לא, לא עוצרים סרטון, אנחנו רואים איך עושים את זה. אחר כך יש לנו מלא תרגילים על נושא הזה. עוד את התוצאות ותוכלו לבדוק אם כתבתם נכון או לא. הנה התוצאות, הנה התשובות. המילה brush, לצחצח, אין בה שום חוק מיוחד, היא לא מסתיימת בשום אות מיוחדת ולכן אני רק מוסיפה ing. במילה sing, גם יש כאן קצת משהו מבלבל, זה מסתיים ב-ing, אבל אין פה שום חוק או משהו דומה, ולכן אני פשוט כותבת שוב ing. הפועל cry, לבכות, גם כאן זה מסתיים ב-y, אבל אין לי שום חוק שקשור לזה, ואני מוסיפה ing. הפועל tie, לקשור, או לענוב עניבה, מסתיים ב-i ו-e, וכאן יש לנו את החוק, שאומר שאם פועל מסתיים ב-IE, אנחנו משמיטים את ה-I ו-E, וכותבים Y במקום, ומוסיפים ING כרגיל. הפועל type, הוא פועל שמסתיים
באות E, ויש חוק שאומר שאם הפועל מסתיים ב-E, אנחנו מורידים את ה-E וכותבים ING. הפועל lie, לשקר או לשכב, מסתיים ב-I ו-E, ולכן אני צריכה למחוק את I ו-E, להוסיף Y ו-ING. Drive, לנהוג, מסתיים ב-E, אני מוחקת, משמיטה את ה-E ומוסיפה ING. Enjoy, ללא חוק מסוים, פשוט מוסיפים ING. אז פה אני עוצר את הסבר הזה עם תשובות, כי אתם מבינים, מה קורה, ובכיתה אנחנו נמשיך, אבל פשוט יש לכם עכשיו הסבר, ויש לכם הבנה איך לעשות את זה. ING. וגם שלילי, תקשיבו, ואחר כך... כאשר רוצים לומר משפט בשלילה, בהווה ממושך, הנוסחה נשארת אותה נוסחה, אני רק מוסיפה את המילה not לאחר הפועל בי. The teacher is not standing in class. יכולתי גם לקצר ולומר the teacher isn't standing in class, or the teacher's not standing in class. אוקיי, אז... פה אנחנו עוצרים, עוד לא לומדים את השאלות. זה מה שאתם צריכים לדעת להיום, איך לבנות הווה ממושך, איך לעשות שלילי ואיך להוסיף ING. ועכשיו אני רוצה להראות לכם מה אתם צריכים לעשות, מה אני שולחת לכם לעשות בבית. אני אשלח לכם סרטון מאוד מעניין, שאתם צריכים לעבוד, אני אראה לכם שני תרגילים. נכון, זה חמוד. He's very nice, he's very cute. They are walking. אתם צריכים להוסיף פועל שצמוד שאמור להיות עם they, וזה בוודאי שזה are, אם אתם יודעים ששמות גוף. סליחה. אוי, משהו מחשב. They are, ואני כותבת walking, סליחה בנות, בנים בנות, משהו יש לי עם מקלדת, וואו, אוקיי, they are walking, ושאני כתבתי משפט נכון, אם אני לא כותבת נכון מראים לי איפה טעות, וככה גם אנחנו לומדים דרך טעויות, לא לפחד לעשות טעות, אני לוחצת על חץ פה, ואני מקבלת בינגו, ואז אני לוחצת שוב על חץ, וממשיכה סרטון ועושה ככה כל המשימות. זה משימה אחת. ומשהו חמוד אני רוצה להראות לכם, I want to show you something different, how to tell about present progressive על חובה ממושך, עם מיסטר בין. זה סרטון על מיסטר בין. ופה אני מסתיימת וכל החומר אני אשלח לכם בקבוצה. פשוט ילדים שלא היו. נא בבקשה להשלים 155 בספר אדום דקדוק, 156 ו-157, וכולם ביחד עושים 158, 159 ו-190. ועכשיו, מיסטר בין. אז אני אגיד לכם כמה מילים במנושה. Oh, Mr. Bean is coming. The trouble with Mr. Bean, בעיות של Mr. Bean. אתם אחר כך תראו את הלבד את הסרטון הזה ותנסו להגיד כמה משפטים בהווה ממושך. This is Mr. Bean's room. Mr. Bean is sleeping. Mr. Bean is sleeping. Mr. Bean is not waking up. לא רוצה להתעורר. The clock is alarming. Okay. Oppa. Wow, what is happening?